שלום, כאן דוקטור דרימר, רפואה אולטימטיבית. אני רוצה להראות לכם כמה מורכב וכמה מתוחכם הוא גוף האדם. שתבינו, אנחנו עוברים חוויות במשך חיינו. כשהחוויות הן טובות, הגוף שלנו שמח. כשהחוויות שלנו הן פחות טובות, אתגריות, קשות, כואבות, מפחידות, הגוף שלנו מפנים אותם, לוקח אותם פנימה, שם אותם ברקמות, מקטלג אותם ברקמות, מקטלג אותם באיברים. כך גם הרבה פעמים מתחיל חולי. ברפואה הישנה, לחולי נותנים כדור, סכין, משחה. ברפואה החדשה, הולכים לגוף וגורמים לאותו זיכרון, אותה חוויה שכבר לא משרתת אותנו, להפסיק את התהליך הזה. כשאני לוקח פלאפון, המסך של הפלאפון יש בו פלזמה, אנרגיה ומידע. אנחנו לוקחים אנרגיה ביולוגית ושאנחנו נוגעים במסך, אנחנו בעצם פותחים אייקון או פותחים תחנת מידע. הטלפון הזה נלמד מגופו ומהאור של האדם, ולא ההפך. ומה שאנחנו עושים, כך אנחנו בעצם מנהלים ומטפלים באנשים דרך הגוף שלהם. אם אני עכשיו עם אנרגיה ביולוגית הולך למקומות מושכלים בגוף, הגוף יגיב, יפרוק מידע שגוי שלא משרת אותנו, שפוגע בנו ויתחיל לגרום לנו לעשות סדר. בעמוד השדרה, דרך עמוד השדרה, דרך האיברים, דרך הגוף כולו. שימו לב, אם אני עכשיו אלך לאזור מאוד מסוים בגוף שלה ואני אפעיל אותו, הגוף שלה יתחיל לפרוק מידע ולעשות סדר. זה קורה באופן אוטומטי דרך המוח שלה. צריך לדעת מתי להפעיל, איך להפעיל, איפה להפעיל, איזה יד, איזה אצבע, איזה כיוון. ולמה זה יגרום. כרגע מתחילה אינטראקציה בין המוח שלה לבין הגוף שלה דרך עמוד השדרה, והוא מתחיל עכשיו סדר מחודש. סדר מחודש. פורק מידע ישן, מפנה אותו למידע חדש. מרוקן את הכוס מחוויות, זיכרונות ואנרגיה מיותרת, עושה סדר ומאפשר לה לבוא לחיים לאחר הטיפול עם יכולות גוף נפש חדשים, כי היא פרקה ועשתה סדר מזיכרונות, טראומות וחוויות שלא משרתות אותה יותר. אני אפסיק את המהלך, אני אפסיק אותו, ולהסביר לכם, זה קורה באופן אוטומטי שעושים את זה לגוף. כי לגוף יש את המכניזם הזה, אנחנו פשוט יודעים איך להפעיל אותו. ולדעת איזה אזור להוביל לאיזו בעיה או לאיזו תקלה. ואני אחדש עכשיו את המגע ולתת לגוף שלה להמשיך את הסדר הזה. וניתן לו להתחיל לעבוד שוב. וזה מה שהוא יעשה כרגע. והוא יעמיק את זה עכשיו. ואני יכול לקחת את זה, כרגע זה להדגמה, אז אני לא מושך את זה הרבה זמן, אבל אנחנו לוקחים את זה לפרק זמן הרבה יותר ארוך. וכרגע גם אני אשנה את התנועה של הגוף, אני אשנה אותה. אני אשנה אותה. ואתן לה להמשיך. וכך מתחיל סדר מחודש, דרך המוח, מוח השדרה, גוף, איברים, ובחזרה למוח השדרה, ולמוח. ומתחיל סדר אמיתי ועמוק. כך אנחנו מביאים בן אדם לבריאות שלו, בצורה הכי מעמיקה שיש, לעומת כל כדור או כל סכין. אני לא מדבר על מקרה חירום, אני מדבר עכשיו על יכולות של האדם. כל אחד מכם יכול להגיע למצב כזה, לאחר שאני עושה כך, עושים לו תכנות מחדש של מערכת העצבים, המוח, עמוד שדרה וכל הגוף. זו הדגמה פשוטה. עכשיו, הגוף שלה עדיין ירצה להמשיך לעבוד, אבל אנחנו כרגע נבלום אותו. חשוב להבין שכל אזור בעמוד השדרה או בגוף יפעיל את זה בצורה אחרת,
ויעמיק את זה. לא לכולם תהיה תגובה כזאת מיד בהתחלה. זה לוקח זמן. תודה רבה שצפיתם.